רבין לקח אותנו לוורשה. היינו בסיבוב הופעות של מטה רבין. הופענו בסלובניה, קרואטיה, ואז נתקענו בוורשה לעשר שעות בין קונקשנים וקפצנו לאנדרטה, לגטו. אני מתחיל לצלם את זה באיזה מצלמת i8 ישנה, את האנדרטה של מרדכי אנילביץ' וכל מורדי הגטאות הענקית הזאת, ואני מרגיש שזה חי. משחק טוב, אנחנו צריכים לשחק חיים ומוות, לא לשחק רגיל. חיים ומוות זה עניין של הרמת ריכוז. והדבר, הדרך הכי מהירה לעלות ריכוז גבוה זה להקשיב למשהו שקורה, באמת. ופעימות לב זה דבר אמיתי שקורה. זאת אומרת, בין כל פעימה לפעימה יש חיים ומוות.